के दरवाजे को ध्यान में रखें। आप सत्र में फर्श पर लगी बत्तियां जल उठेंगे। सबसे नजदीकी दरवाजे בוקר טוב ממומבאי, נחתנו כרגע השעה 1:30 בבוקר ואני בתחילת מסע הכנת טיולים כאן במדינת הודו המקסימה והנפלאה עם כל ההינדואיזם וכל הבודהיזם. נראה מה ניתן לראות כאן. עד כאן רמבו טיולים, טיול הכנה דצמבר 2019. זה הרופי שיש כאן בהודו. פה לראות את זה ולא להאמין, אנשים קופצים על הכבוד פה, וואו, מרתק. פני פורי.
בוקר טוב, יצאנו לסיור כאן ברחבי מומבאי. אני נמצא כאן במוניומנט מרכזי כאן במומבאי שנקרא Gateway to India. למעשה זה השער אל אינדיה, לודו. האזור הזה היה אזור של סחר בימי קדם, גם היום זה אזור של סחר, בתקופה של הפורטוגזים ששלטו כאן, לאחר מכן ההולנדים וכמובן הבריטים. המקום הזה נחשב לנקודת סחר מרכזית ביותר בהודו. וזה כאן במתחם, יש פה המון המון אנשים. עד כאן אנחנו נחשב. כל התור הזה של האנשים שאתם רואים כרגע זה תור של אנשים שמעוניינים לבקר באי שנקרא אלפנטיין, וכפי שאתם רואים יש כאן מאות בני אדם שממתינים לסירות שהם למעשה ההסעות שיקחו אותם אל האי הזה. אנחנו נמצאים כאן כאמור בגייטווי טו אינדיה, שזה השער המפורסם הזה שאתם רואים בתמונה. האזור הזה כאן זה האוקיינוס ההודי, וזה למעשה האזור מסחר שהיה כאן בעת העתיקה, וגם היום נחשב לאזור סחר. ניתן לראות באופק ספינות סחר ואלה ואחרות. ושוב, זה האוקיינוס ההודי. האוקיינוס ההודי מתחבר אל המפרץ הערבי וגם אל האוקיינוס האטלנטי. אני עדיין נמצא כאן בכיכר של השער אל הודו, Gateway to India, וכפי שאתם רואים כרגע בתמונה זהו מלון הטאג' מהל שנמצא במתחם הזה כאן. המלון הזה כמובן נבנה על ידי הבריטים, והוא רק שמו של הטאג' מהל מכיוון שהארמון של הטאג' מהל המקורי נמצא כאמור באזור ניו דלהי. ואלו נזירים בודהיסטים. מי שלא יודע, בודהיזם נולד גם כן כאן בהודו וגלש עד אל טיבט, ומטיבט הוא גלה של סין, וכל הבודהיסטים שנראים היום בסין, בטיבט, שזה נפאל, וכו', מגיעים במקור מהודו כאמור. ויש הבדלים מהותיים בין ההינדואיזם לבין הבודהיזם, אך יחד עם זאת יש גם המון נרטיבים ישנם המון נרטיבים שתואמים אחד לשני בהיבט של האמונה. राजा भाई मीरा भाई गुलाम टावर, सब लोग आराम से देखना है।
כרגע בטיילת של העיר מומבאי, העיר הגדולה ביותר בהודו. שמאלי ניתן לראות את האוקיינוס ההודי. האוקיינוס ההודי מבחינה גיאוגרפית מתחבר אל האוקיינוס האטלנטי ואל הים הערבי. אם כן, אני נמצא כרגע בטיילת של מומבאי. האזור הזה מלא במונומנטים, כפי שתראו בהמשך של הסרטון. המונומנטים הללו כוללים את המוזיאון, את השער אל הודו, וכמובן את הפסל של גנדי, ועוד כל מיני מונומנטים שאתם תראו כאמור בהמשך. אם כן, האוקיינוס ההודי כאן, בעיר מומבאי, הודו. עד כאן. ज़्यादा मत लो पकड़ो यार ये गरम आ गया טוב ממומבאי, זהו תום הסיור שלנו, אנחנו נכנסים כרגע אל מוזיאון המדע שנמצא כאן בעיר וכל התמונות הבאות שתראו מתוך הסיור הזה ומתוך המוזיאון המיוחד הזה למדע שיש כאן במומבאי יום ה-29 לדצמבר 2019 עד כאן
כרגע בתחנת הרכבת שאתה אפה את שוואגי, או ויקטוריה טרמינוס, היא נקראת בשפה קלה יותר. התחנה הזו נבנתה באמצע המאה ה-19, והיא נבנתה בתקופה של המלכה ויקטוריה, ששלטה אז בהודו, וכמובן באנגליה ובכל האימפריה הבריטית. התחנה הזו נבנתה ונקראה על שמה. בתחנה הזו ניתן לראות אין ספור רציפים. וזו אחת התחנות העמוסות ביותר בעולם, ואני נמצא כרגע במומבאי כאמור, מכיוון שזו אחת הערים גם העמוסות ביותר בעולם. התחנה הזו בנויה בסגנון גותי, אינדו, עם מוטיבים של אינדואיזם. הסגנון בנייה כאן הוא סגנון גותי שהובא מהקולוניאליזם הבריטי, וכמובן שיש פה גם מדע של סגנון ארכיטקטוני אינדי. ניתן לראות את בית ראש עיריית מומבאי, כאן הוא יושב, ראש עיריית מומבאי, וזה כל זה נמצא בקומפלקס הזה כאן, בלב מומבאי. שזה התחנה של ויקטוריה, וכמובן בית ראש עיריית מומבאי. של ההינדו עוד במאה ה-19 לספירה, והפסל הזה, הפסל שבא לציין את האדם שנלחם והאדם שהוא ההינדו למעשה. כל זה נמצא כאמור כאן באזור כיכר פלורה, כאן במומבאי. עד כאן. נמצא כאן במוזיאון שנמצא במרכז העיר מומבאי, לידי נמצא אמן שיצר את כל היצירות שאתם רואים כרגע בתמונה, שמו בלו. שימו לב למדיום החדש הזה, זה ממש ציור על פלסטיק, לאחר שהציור מסתיים הוא ממש מטביע בעזרת חום ויוצר שבלונה מסוימת על גבי התמונה, כפי שאתם רואים כרגע בתמונה שרצה למסך. הבחור הזה מאוד מאוד צעיר ואני מאחל לו המון בהצלחה ואני מאמין שיהיה לו. אם כן, כאן במומבאי הודו, מוזיאון
המשפיע, היוצר, בלוב. נמצא כרגע בכניסה אל מוזיאון מהרשטרה. מהרשטרה, להזכירכם, היא המדינה בה מומבאי נמצאת למעשה, והמוזיאון הזה מציג את ההיסטוריה של הודו בכלל, וכמובן גם את ההיסטוריה של מומבאי. המוזיאון הזה מציג כ-50,000 פריטים בתוכו. הפריטים הללו כוללים גם פריטים מהאוספים של ההודים, גם הפריטים מהאוספים של התקופה הבריטית וכיוצא בזה. הבניין הזה נבנה בתחילת המאה ה-20, והבניין הזה עד היום משומר בצורה בלתי רגילה, כפי שאתם רואים כרגע בתמונות. הכניסה אל הבניין עולה לא מעט יחסית למטבע ההודי, היא עולה קרוב ל-$10, כאשר ההודים עצמם משלמים כעשירית מזה בלבד. בסמוך למוזיאון נמצאת ספריית דוד ששון. משפחת ששון היא משפחה יהודית מפורסמת שנחשבת לטייקונים, לאילי הון, שהגיעו להודו בתחילת המאה ה-19. הם השתקעו כאן, הם הגיעו מאזור מסופוטמיה, איראן, עיראק של היום, והם השתקעו כאן כאמור בהודו. בנוסף יש עוד כל מיני מוניומנטים על שם המשפחה הזו, משפחת ששון כאן בהודו. מבחינת דמוגרפיה יהודית, ישנן הערכות שעד לפני שקמה מדינת ישראל היו כאן קרוב ל-60,000 יהודים. כן, לאחר הקמת מדינת ישראל, רוב היהודים ההודים עלו אל ישראל, והאוכלוסייה שנשארה כאן היום, האוכלוסייה היהודית מונה קרוב ל-6,000 יהודים, כ-10%, וזאת כאשר רובם נמצא כאן בעיר מומבאי. זאת אומרת כ-2,500 עד 3,000 יהודים נמצאים בעיר מומבאי. בנוסף ישנם יהודים בקוצ'ין וכמובן בניו דלהי ובעוד ערים. בעיר מומבאי ישנם לא מעט בתי כנסת, כאשר בתי חב"ד תופסים אחיזה לרוב באזורים הללו בהודו, ויש להם שלוחות כאלה ואחרות שנמצאות כאן בתוך הטריטוריה של הודו. Where is your mama and papa? אני נמצא בפארק שנקרא אובל מיידן, הוא נמצא ממש במרכז מומבאי. מאחורי ניתן לראות שחקנים שהם סטודנטים למעשה, ששוכנים כאן באזור האוניברסיטה הראשית של מומבאי, לא הרחק מכאן. הם באים ומשחקים כאן קריקט, כפי שאתם רואים שזה המשחק הלאומי של הודו. מימיני נמצא השעון שנקרא השעון של רג'באי. השעון של רג'באי, השעון הזה מזכיר מאוד את המקבל באנגליה. זה שוב באזור אמצע מומבאי, מרכז העיר מומבאי. בסמוך לאזור הזה נמצאים רוב המוניומנטים החשובים. זה אומר המוזיאון של מהרשטרה, זה אומר בית כנסת, זה אומר הכיכר פלורה, ועוד כל מיני מוניומנטים שייחודיים ומרכזיים בעיר מומבאי. העיר מומבאי מונה בתוכה כ-13 מיליון תושבים, ועם הפריפריה האוכלוסייה גדלה לכ-19 מיליון, שזה עושה אותה העיר הגדולה ביותר והפריפריה הגדולה ביותר בכל הודו. עד כאן. הודו, דצמבר 2019. סלט, לימון וואטר. מובל קודי קאו, אה? גלאטר ונדיבר. שנקרא הרשטרה, המוזיאון, שזה המוזיאון הגדול ביותר במומבאי.
שנשארו להם כאן שדים מעטים בתוך הודו. בנוסף המבנה הזה שאנחנו נמצא בו כרגע, ממומן ומתוחזק היטב, כפי שאתם רואים כאן, וזה מה שניתן לראות כאן בבית הכנסת משה אליהו ששון במובן עיר הבירה של מדינת נערה שחרות. היום ה-30 בדצמבר 2019, מחר מסתיימת שנה, מחר אני גם עושה דרכי אל מדינה נוספת, אל רג'סטן. אתם תראו זאת בסרטון נוסף של פרסטן. זהו היכל הקודש, כאן נמצאים ספרי התורה, פשוט מרתק, היסטורי, מדהים. וואו, איזה ספר תורה במצב, פשוט מדהים, פשוט מדהים. וכל אשר לו, ויבוא בערה, שבע, ויזבח, זבח. ואלה שמות בני ישראל, הבנים מצרימה, יעקב ובניו, בכור יעקב ראובן, בני ראובן, חנוך ופלו וחצרן, וכרמי ובני שמעון ימואל, וימין ואוהד ואחים וצחור, ושאול בן הכנענית, ובני לוי, גרשון, קהת ומרי, ובני יהודה, אר ואונן, ושלו, ופרץ, וזרוז, וימת, אר ואונן, בארץ, כנען, אלה בני לאה, אשר ילדה ליעקב, כפרן, ארם ודינה. אני עוזב לרג'סטן, אתם תראו את זה בסרטון נוסף
שיפרסם. עד כאן, רמבו טיולים. ערב טוב, אני נמצא בתחנת הרכבת הראשית במומבאי. תחנת זו אחת מתחנות הרכבת הכי עמוסות בעולם. היא מכילה מאות קווים, לא מעט רכבות, שמובילות למעשה את כל אזור מומבאי, וגם מחוץ אליו. כרגע אני נוגע רכבת לאזור שנקרא חקירה, ובטיחות ההתנהלות. בואו נעלה לרכבת. הרכבת הזו זו רכבת שלוקחת מחוץ לעיר מומבאי, בגלל זה לא רואים אנשים שמבצבצים מבחוץ, לעומת הרכבת הזו, שכרגע היא רכבת עירונית מקומית, וכפי שאתם רואים, בלגן רציני קורה ברכבת. If you buy here, everything cheaper one. ערב טוב, אני נמצא בשכונת בנדרה כאן בפאתי מומבאי. אני עומד להיכנס כרגע לאחד משכונות המגורים. אתם תראו את הדברים בתמונות הבאות. אני עומד לעזור לבחור כאן, עומד לקנות עבורו ערכה, צפצוח נעליים, שיהיה לו מה לעשות כאן מבחינת פרנסה. וזה נמצא בפנים, תראו את זה, זה נקרא הסלאם של מומבאי. בואו ניכנס. कलर बस यही है भाभी एक ही है मैं बैंक का डोंग डोंग फॉर्म है या या अरे धन्नू लिख के जा रहे हैं तो मैं दे दिस वन בוקר טוב ממומבאי, הודו. היום אני עוזב את מומבאי ועושה דרכי על ג'איפור, עיר שנמצאת במדינת רג'סטן. היום 31 לדצמבר, סוף שנת 2019 ותחילת 2020. עד כאן רמבו טיולים, הודו, דצמבר 2019. ברכבות של הודו יש קרונות שמיועדים אך ורק לנשים, והסימן הזה זה סימן שהקרון עצמו מיועד לנשים בלבד. Airport road, please.
the airport. Yes. To the airport. בוקר טוב משדה התעופה במומבאי, בוקר מצוין מהודו. אני עושה דרכי כרגע משדה התעופה הבינלאומי במומבאי כאמור אל ג'איפור, שהיא עיר במדינת רג'סטן, שזה בחלק המערבי של הודו.